דירוג העוצמה בליגת העל, אחרי מחזור 11 ולקראת מחזור 12 אנחנו מדרגים את 14 הקבוצות בליגת העל לפי כושרן הנוכחי, ואני מזכיר חברים, זהו טור דעה, אתם מוזמנים לא להסכים איתי ולתת את דעתכם בתגובות, רק בבקשה, בצורה מכובדת, בצורה עניינית, אני יותר משמח לענות ולדבר איתכם, אבל תעשו את זה בצורה שמכבדת גם אותי וגם אתכם. אני מזכיר למי שחדש לטור הזה שהטור עצמו מדבר על היכולת הקבוצתית ולאו דווקא על התוצאות, זאת אומרת קבוצה יכולה לנצח ולרדת בדירוג העוצמה או להפסיד ולעלות בדירוג העוצמה, הכל בהתאם ליכולת שלהם במשחקים האחרונים והיכולת הקבוצתית. בנוסף אני מזכיר למי שעוד לא רשום, מוזמן בתיאור הסרטון להיכנס לערוץ הנוסף שלנו, פוטבול מנג'ר באיכות גבוהה, שבו אנחנו משחקים פוטבול מנג'ר, עושים לייבים ובעיקר נהנים, אז מי שאוהב גיימינג וכדורגל יותר ממוזמן להצטרף לקהילה שלנו, אנחנו גדלים מיום ליום. ויאללה בואו נתחיל. במקום ה-14 שבוע נוסף הפועל רעננה שממשיכה להיות הקבוצה הכי חלשה בישראל מבחינת איכות הכדורגל, איכות ההתקפה שלה, היא כבר 9 משחקים ללא ניצחון, היא כבשה בכלליות רק 6 שערים במהלך 10 המשחקים האחרונים, שזה ממוצע של 0.6 למשחק, שזה פשוט נוראי, היא כמעט לא מייצרת מצבים, ואני באמת חושב שהם צריכים להתחיל לדאוג לגבי המקום שלהם בליגת העל, כי נכון לרגע זה איך שזה נראה הם באמת חלשים, והם לא מצליחים לכבוש אפילו שער מול ההגנה הכי חלשה בליגה, מול נס ציונה, אז הם באמת בבעיה חמורה. במקום ה-13 יורדת 5 מקומות הפועל חדרה, שאולי הרבה מכם יופתעו מהמיקום שלה בדירוג העוצמה הזה, אבל הפועל חדרה משחקת כדורגל חלש מאוד לאורך תקופה ארוכה, אני כבר אומר את זה, ולמרות סבירת הנקודות שלהם, הבלגן שקרה עם גוטמן מסמל בעיקר על מערכת לא בריאה, מאמן שדווקא אחרי שהשיג כל כך הרבה נקודות קם ועוזב, זאת נורת אזהרה מאוד מאוד רצינית. אז בשלושת המשחקים האחרונים חדרה לא כובשת בכלל, היא ממוקמת מקום אחרון בליגה באיומים לשער, באיומים למסגרת, מקום לפני אחרון בהחזקת כדור, ואם עד היום ייחסתי את הנקודות שהם צברו ליכולת של המאמן להעמיד את השחקנים מבחינה טקטית, אז עכשיו המאמן גם לא נמצא שם, ומבחינתי הם צריכים להתחיל להסתכל טוב טוב על התחתית וליהנות מהעובדה שהם הצליחו להשיג נקודות לפחות מוקדם ביחס לשאר הקבוצות שהתחרו נגדם על הירידה, וזאת דעתי האישית, אני חושב שאני לא מגזים, אבל רק הזמן יגיד. במקום ה-12 עם ירידה של 3 מקומות עירוני קריית שמונה, שאם עד היום נתתי להם כמה ימי חסד בזכות באמת יכולת טובה שהיה להם בחלק מהמשחקים או חוסר מזל, אדומים וכן הלאה, הפעם כבר אין תירוצים, עירוני קריית שמונה לא טובה, היא כבר אחרי שלושה הפסדים רצופים, 2 מהם בבית, בלי לכבוש שער, היא מובילה את הליגה בכמות ההפסדים, 8 הפסדים מתוך 11 משחקים, אבל אני מאמין שזה ישתנה בזמן הקרוב, בינתיים עדיין אני לא יכול לדרג אותם יותר גבוה ממה שהם מוקמים בטבלה פחות או יותר, והיכולת לאט לאט מידרדרת יחד עם המיקום. במקום ה-11 עולה מקום אחד בדירוג הפועל תל אביב, שעולה נטו בזכות החולשה של שאר הקבוצות ולא בזכות איזה יכולת מדהימה שלה, אבל בכלליות הפועל תל אביב מראה יכולת קצת משופרת ברגע שקלינגר הגיע, והיא לא מתרפסת נגד הקבוצות הגדולות, היא גם נגד מכבי חיפה כמעט לקחה נקודה, גם נגד ביתר ירושלים לא הייתה רחוקה מלהשוות בדקות הסיום, לא ביכולת מזהירה, לא כדורגל טוב, אבל היא מקשה מאוד על היריבות שלה ולקחה 3 נקודות בקריית שמונה. היא עדיין תאונת שיפור משמעותי בזמן הקרוב, אבל זה טיפה יותר טוב לפחות ממה שהיה בתחילת העונה, ואני מאמין שגם שם הנקודות התחילו להגיע עם הזמן. במקום העשירי עולה מקום אחד בדירוג, סקציה נס ציונה, שגם כן עולה בזכות החולשה של שאר הקבוצות ולא בזכות איזה יכולת מיוחדת שלה, למרות שבארבעת המחזורים האחרונים היא לא הפסידה וגם אפילו ניצחה את הפועל באר שבע. מגיע לדעתי המקום העשירי, יש לה רוח חדשה במפרשים לקבוצה הזאת, מרגישים שהם יכולים להשיג ולהוציא מעצמם הרבה יותר, וכשהביטחון של השחקנים עולה בדרך כלל גם עם הזמן התוצאות יגיעו וגם הכדורגל ייראה יותר טוב, וגם אפילו סוף סוף אחרי 11 מחזורים אפשר לברך אותם פעם ראשונה על רשת נקייה. במקום התשיעי גם כן עולה מקום אחד בדירוג, הפועל כפר סבא, שהרשימה אותי מאוד השבוע, היא באה לאשדוד למשחק חוץ קשה ובאמת שיחקה כדורגל טוב, הייתה יותר דומיננטית, יותר טובה, יותר מסוכנת, ובכלליות הם מאוד מאוד מנסים לשחק כדורגל התקפי וחיובי, הם אמנם לא מצליחים לכבוש יותר מדי בזמן האחרון, אבל הכדורגל טוב והכדורגל שם, הגיע להם 3 נקודות נגד אשדוד, ואם הם לא יתחילו לאגור את הנקודות כבר עכשיו, הם יצטערו על זה מאוד בהמשך לקראת קרבות התחתית. מהצד השני של המתרס, ממסמך אשדוד שיורדת מקום אחד בדירוג למקום השמיני, אחרי שבמחזור האחרון הם באמת לא הצליחו להיות דומיננטי בבית נגד קבוצה כמו כפר סבא שאמורה להיות קבוצה יותר חלשה מהם, הקישור וההתקפה של אשדוד הם באמת איכותיים וציפיתי מהם להיראות הרבה יותר טוב במשחק ביתי שלהם, זה כבר פעם שנייה גם מול נס ציונה שהם שיחקו בבית, הם לא הרשימו אבל עדיין יצאו עם נקודה, אז הם מצליחים לאגור את הנקודות בכדורגל סביר, לא יותר מדי דומיננטי, יש להם יותר מדי עליות ומורדות לקבוצה הזאת והיא לא יציבה, לכן דווקא המקום השמיני הוא המקום שלדעתי מתאים להם הכי הרבה כרגע.
במקום השביעי עם ירידה של שני מקומות מהדירוג הקודם, הפועל חיפה שמבחינתי הייתה המאכזבת הכי גדולה של המחזור האחרון, היא הייתה בשוויון אחד במחצית מול מכבי נתניה ביתרון שחקן אצלה בבית ופשוט נראתה לא טוב. מכבי נתניה התעלתה עליה בעשרה שחקנים ושיחקה הרבה יותר טוב ממנה, והיא רושמת שני משחקים כבר ללא ניצחון, אבל לעומת זאת שני מחזורים אחורה היה לה ניצחונות יפים על הפועל תל אביב ועל קריית שמונה, אז ככה שמקום שביעי הוא ריאלי מבחינתה אחרי הרבה זמן שהם היו מדורגים במקום החמישי. הם יורדים שתי מקומות בעיקר בגלל האכזבה והציפייה שלי מהם לשלוט במשחק ולהיות הרבה יותר טובים כשהם ביתרון שחקן, במיוחד בבית. מהצד השני של המטבע הזה, מכבי נתניה שעולה מבחינתי שבעה מקומות, המשתפרת הגדולה ביותר של הדירוג האחרון. אם אמרתי לפועל חיפה שהיא לא הרשימה אותי, אז מכבי נתניה הרשימה אותי מאוד במשחק שלה נגד הפועל חיפה. בעשרה שחקנים הייתה נראית קבוצה הרבה יותר מסוכנת מהפועל חיפה, יעיזה, היא תקפה, היא העלתה הרבה שחקנים למעלה, שיחקה כדורגל חיובי כמו שהיא עושה כל הזמן, או לפחות מנסה לעשות כל הזמן בעידן דראפיץ' וברדה, וכל הכבוד להם וכל הכבוד לסגל שהמשיך עם המאמנים ולא נכנע לרצף ההפסדים האלה וללחץ של אנשים או של התקשורת לפטר אותם. אני חושב שזאת הייתה החלטה מצוינת, הם הביאו אותם עד למקום שבו הם נמצאים והם צריכים להמשיך, ובינתיים מכבי נתניה חוזרת להראות את הפוטנציאל ההתקפי שלה ואת הפוטנציאל האיכותי שיש בקבוצה הזאת, ואני חושב שהם בדרך הנכונה, ואם ימשיכו ככה הם יוכלו גם בסופו של דבר להגיע לפלייאוף העליון. כל מה שהם צריכים זה באמת להמשיך את המומנטום הזה ולהמשיך לשחק כדורגל חיובי כמו שהם משחקים. זה ניצחון חוץ ענק בעשרה שחקנים, ואני אישית מאוד התרשמתי מהם במחזור הזה. במקום החמישי יורדת שוב פעם מקום אחד בדירוג הפועל באר שבע, שכזבה מאוד במחזור האחרון. אם עד הדירוג הקודם אמרתי שהפועל באר שבע לא משחק טוב בחוץ והבית שלה הוא מבצר ובאמת היה קשה מאוד להגיע לטרנר ולקחת נקודות, אז הפעם הפועל באר שבע נראית פגיעה גם בטרנר. אני לא זוכר מתי קבוצה כמו בני יהודה הגיעה לטרנר ובאמת סיכנה את השער באותה רמה כמו של הפועל באר שבע. הפועל באר שבע לא הראתה דומיננטיות, חוץ מהחזקת כדור סתמית היא לא הראתה דומיננטיות, היא לא אימה באמת לשער איומים משמעותיים, ובני יהודה לקחה את שלושת הנקודות האלה, לא יודע אם בצדק, אני חושב שאולי טקו היה יותר משקף את התוצאה, אבל אין ספק שהפועל באר שבע מראה פגיעות רצינית גם בבית, וזה משהו שלא אופייני לה, וההתקפה שלה לא הייתה חדה מספיק, ונכון לרגע זה אני מוריד אותם למקום החמישי בדירוג העוצמה. במקום הרביעי, מי שמחליפה את באר שבע ועולה שני מקומות בדירוג, בני יהודה, שכבר לוקחת נקודות פעם שלישית לקבוצה גדולה שמתמודדת על האליפות. היא לקחה גם למכבי תל אביב נקודות, גם למכבי חיפה, גם להפועל באר שבע בבאר שבע, שזה באמת משהו יוצא דופן. ההגנה שלה עם מה שעושה את ההבדל בסופו של דבר, ספגה עד עכשיו רק שבעה שערים, ובשני המחזורים האחרונים נראה שגם ההתקפה מתחילה להיכנס לעניינים, אחרי שבתחילת העונה ההתקפה שלה הייתה פשוט נוראית ורוב המשחקים שלנו נגמרים 0-0 או 1-0, לאט לאט הם מתחילים להיכנס לקצב והם מתחילים להיראות שוב כמו קבוצה טיפוסית של יוסי אבוקסיס שהולכת להתמודד חזק מאוד בפלייאוף העליון ולעשות צרות לכל קבוצה שהיא מתמודדת מולה. במקום השלישי, עוד שבוע, ביתר ירושלים שנראית טוב, היא ממשיכה את הרצף של המשחקים האחרונים בלי ספיגה, עם חמישה מתוך ששת המשחקים האחרונים שבהם היא שומרת על רשת נקייה, הפעם מול הפועל תל אביב ב-1-0 קטן, וההרגשה שלי שגם הרוויחה במחזור האחרון את פרדי פלומה, שיכול להיות באמת תוספת אדירה אם השחקן הזה תופס ביטחון והוא יכול לעזור לקבוצה הזאת פלאים. אז נכון לרגע זה אני מדרג אותם במקום השלישי, הם עשו ניצחון יפה, ניצחון שבאמת הגיע בשיניים מול קבוצה שלאט לאט מתחילה לבנות את עצמה, וזה לא פשוט בכלל לנצח בבלומפילד, לא משנה איזה מקום הפועל תל אביב נמצאת, היא קבוצה שתמיד קשה להתמודד נגדה בחוץ, וזה ניצחון יפה, אני משאיר אותם גם במחזור הזה במקום השלישי. במקום השני, ופה הייתה לי התלבטות קשה מאוד אם באמת להחליף כאן בין מכבי תל אביב למכבי חיפה, כי מכבי חיפה מאוד מאוד מרשימה אותי התקפית בכלליות כל העונה הזאת, ולדעתי שרי באמת אחד הזרים האיכותיים שהגיעו לכאן בשנים האחרונות, אבל החלטתי בכל זאת ללכת עם מכבי חיפה במקום השני, להשאיר אותה במקום השני, פשוט באמת על הפרשים קטנים. מכבי חיפה נראית מצוין, השטף שלה טוב, אבל הרבה פעמים היא גם כן נוטה להיעלם התקפית מהמגרש, כמו שקרה במשחק האחרון נגד חדרה, שזה מובן, הגיוני וטבעי בקבוצת כדורגל, הנפילות מתח האלה, אבל מכבי חיפה צריכה לנסות ולדרוס את כל הקבוצות שהיא יותר טובה מהם, שהיא משחקת נגדם, אבל היא ממשיכה להציג את ההתקפה בהפרש הכי טובה בישראל, הכי דומיננטית, מחזיקה הכי הרבה בכדור, מאיימת הכי הרבה לשער, כובשת הכי הרבה שערים, 24 שערים, שבמקום השני ממוקמת הפועל באר שבע עם 18. אני יכול להבין לגמרי את מי שהולך לדרג את מכבי חיפה במקום הראשון, אני לגמרי מבין, לפי דעתי זה לגיטימי לגמרי, הם באמת בכושר מצוין, הם נראים פנטסטי כקבוצה,
והם באמת יש להם סגל שיכול לרוץ השנה עד הסוף. הסיבה היחידה של ידיים מדרגת מכבי חיפה במקום שני ולא מקום ראשון, זה העובדה שבמפגש עם מכבי תל אביב מכבי חיפה הפסידה, ויש למכבי חיפה עדיין מפגש מול הפועל באר שבע. מכבי תל אביב ניצחה ניצחונות שלטעמי היו יותר מרשימים, היא ניצחה גם את ביתר, גם את מכבי חיפה, גם את הפועל באר שבע, כל הקבוצות שאמורות על הנייר להתמודד איתה בצמרת על האליפות, וכל זה עוד לפני שהזכרתי בכלל את השיא המטורף שבו הם לא סופגים 11 משחקים. זה פשוט שיא פסיכי, וחייב לתת קרדיט לקבוצה הזאת, לא רק על ההגנה שלהם, כי זה לא רק ההגנה, זה מתחיל מההגנה ומהקישור ומההתקפה, מהדומיננטיות גם כן, שמונעת מהקבוצות היריבות להגיע למצבים בכלל, כי זה נוסחת הקסם בסופו של דבר. מכבי תל אביב אשכרה מונעת מהקבוצות, קבוצות כמעט לא מגיעות נגדה למצבים, כמעט לא בועטות לשער, וגם מה שכן יבעט, השוער שלהם טננבאום עוצר בצורה נהדרת, וזה באמת סי שמגיע לו קרדיט לכל הקבוצה ולאו דווקא רק לשוער הראשון. אני חושב שזה משהו באמת יוצא דופן, מאזן של 17-0 בכל ליגה, גם אם הם משחקים בליגה א', זה עדיין היה משהו יוצא דופן, ולכן אני עדיין מדרג את מכבי תל אביב במקום הראשון כקבוצה הכי קשה לפיצוח בישראל נכון לרגע זה. ואנה נעבור לניחושים שלי למחזור הקרוב בליגת העל, ואני רוצה להזכיר חברים, זה נעשה בשביל הכיף, אז קחו את הדברים באמת בסבבה, אתם יותר מוזמנים לתת לי את הניחושים שלכם למשחקים, וזה סתם בשביל העניין. אז במשחק הראשון בין בני יהודה להפועל רעננה, הניחוש שלי הוא X, דווקא יש לי תחושה שבני יהודה יגיעו למשחק הזה באופוריה קצת אחרי הניצחון מול באר שבע, הפועל רעננה יבואו צמאים מנקודות ויצליחו לאגור שם נקודה באיזה 0-0 או 1-1. במשחק בין נתניה לקריית שמונה, יש לי תחושה שמכבי נתניה תמשיך את המומנטום הטוב שלה, קריית שמונה תמשיך לדאוך, ומכבי נתניה תנצח פה לפי דעתי אולי אפילו יותר משער אחד הפרש. במשחק בין כפר סבא להפועל באר שבע, לדעתי הפועל באר שבע תתאושש ותנצח את כפר סבא, תחזור לעצמה במשחק שהוא מוקש מבחינתה, כי כפר סבא בהחלט לא פריירים ולא יהיה לה קל, אבל לדעתי הם יצליחו. ביתר ירושלים בבית תנצח את חדרה, לפי דעתי חדרה נכון לרגע זה, לפחות במשחק האחרון שלה הייתה נראית קבוצה די מפורקת, בלי אבא בלי אמא, והשחקנים שם די נראים אבודים. בין סקסי נס ציונה להפועל חיפה, ההרגשה שלי שהולך להיות כאן גם כן תיקו, תיקו רב שערים, 1-1, 2-2 וכן הלאה. במשחק נגד מכבי חיפה ואשדוד, האמת ששם לדעתי זה מוקש רציני למכבי חיפה, יש לי תחושה של תיקו, לכן שמתי תיקו, אבל לא יודע, זה משחק שהוא מבחינתי מוקש, רוב הסיכויים כמובן שמכבי חיפה ינצחו, אבל יש לי תחושה שאשדוד לא פריירים ויעשו להם בעיות, גם בסמי אופר. גם המשחק נגד של מכבי תל אביב נגד הפועל תל אביב בדרבי, הייתה לי תחושה שיהיה פה תיקו, אבל היה לי קשה ללכת נגד מכבי תל אביב, כי פשוט הם כל כך יותר דומיננטיים, כל כך יותר טובים מהפועל תל אביב כרגע, שהיה לי קשה להמר נגדם, אבל ללא ספק יכול להיות גם במשחק הזה X, וזו תוצאה בהחלט ריאלית, שהפועל תל אביב במשחק שהוא דרבי, ולדרבי, כמו שאתם יודעים, יש חוקים משלו, תקשה על מכבי תל אביב ותוציא ממנה איזה 0-0 כזה קשה ובשיניים. אז עד כאן לדירוג העוצמה, חברים. אל תשכחו לתת לנו לייק ולהירשם לערוץ אם אתם עוד לא רשומים. תודה רבה שצפיתם, ועד כאן לדירוג הבא שיגיע לקראת הסוף שבוע. ביי ביי.